כבוד מורנו ורבנו ועטרת ראשנו הגאון הרב שמעון ביטון, שהקדוש ברוך הוא יהיה כמו בטוב, בשלותיו ונעימים, טוב בריאות איתנה ובמורה מעלייה, אז כל ימים ושנים בעזרת השם. כבוד ידידינו הרבנים, הרב הצולים, הרב סבראז', כן, כן, ודאי. והרב הרבנים, שהגיע אורח מלוס אנג'לס, שבדרך כלל מי שבקהל, מוריי ורבותיי. יש מצווה שאמרו חז"ל, מצווה להחביל בני רבו ברגל. ונפסק הדבר הזה להערכה של שולחן ערוך, עם כמה פרטים שם. עם כמה פרטים, אפילו עד כדי כך, לעבור במים, וכן על זה הדרך. בחג, מה העניין של מצוות, הקבלת פני רבו? הרעיון הוא שיש פה עניין של הכרת הטוב. הכרת הטוב, מלבד מה שאנחנו לומדים ממנו תורה, דרך הנהגה, אורחות חיים, אנחנו מוכרים לו טובה על מה שהרב מוסר את נפשו למען הציבור, למען הכלל ולמען הפרט. שזה דבר שבאמת כרוך, שלא נחשוב שמרד דעתרא זה איזה תואר. זה עול כבד מאוד. מי שבעצם רק חווה בתקופה הזאת, שלפני פסח, איך שהרב מחטט את רגליו למרות הקושי הפיזי ועושה את המרב כדי לזכות את עם ישראל שיחוגו את החג בשמחה ובתיצה, אם זה הנושא של חלוקת נמחה לפסחה ביד רחבה, בנפש גדולה, שפשוט עין לא רק לחשוב על עצמו, כפי שאומר הרמב״ם בהלכות יום טוב, שלא רק תחשוב לשמח את עצמך, אלא תשמח את אותם שזקוקים לכך. והרב עושה את זה ודאי בשמחה ובטוב לבב, רואים ממש באמת שיש לו אהבת ישראל גדולה מאוד. אז הנה עכשיו הגיע החג, ברוך השם, ישבנו בליל הסדר, כולנו התענגנו, לדעת גם כן שיש פה מישהו שמפעיל את כל המנוע הזה. מי זה? זה מורנו ורבנו, שבעזרת השם נזכה תמיד לשמוח עם הרב. עוד שנים טובות בעזרת השם. אמן. ואני אמשיך לעשות כוח וחי לעמי כן יהי רצון. מוריי ורבותיי, ישנו מזמור שאנחנו קוראים בכל ימי הפסח. הופיע בתהילים פרק ק"ז. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. יש שם איזה דבר מאוד מעניין, שבעצם בהלכה נפסק מהמזמור הזה, שכל החיים ירדו חסלע. ארבעה צריכים להודות לקדוש ברוך הוא על ניסיו ונפלאותיו של הקדוש ברוך הוא. והחיים זה ראשי תיבות, שזה בעצם חבוש, איסורים, יורדי הים ומדבריות. כנגד ארבעה דברים הללו אנחנו מברכים ברכת הגומל. אדם שעבר את הדברים האלה צריך להודות לקדוש ברוך הוא הגומל לחייבים טובות שגמלן יפותו. יש דבר מאוד מעניין שהרבה זמן קצת תפס לי את הראש. יש איזה הבדל, אם נראה את זה אולי בפסוק או בפסוקים עצמם, ויש שם דברים שזה קצת שונים בלשון. אז כפי שאמרנו בתחילה, כן. אומר ככה, איפה ארבעה דברים? טעו במדבר גישים ודרך, הם עכשיו לא מצאו, מהווים גם צמאים. ויצעקו אל אדוני בצר להם, ומצוקותיהם יצילם. לאחר מכן, יוש וחושך ואצל מוות, אסירי עוני וברזל, אם הוא כך נעל, ויזעקו אל אדוני בצר להם, ומצוקותיהם יושיעים.
לאחר מכן, כל אורחת את אב נפשם, בצל להם, מצוקותיהם יושיעם, ישלח דברו וירפאה, וירפאה ושחיל אותם, ואז הוא אומר שמה, מה נאמר שמה? ויצעקו אל השם, ויצעקו אל השם. לאחר מכן, יורדי הים באוניות, עושה מלאכה עם רעים רבים, עוד פעם, ויצעקו אל אדוני בצל להם מצוקותיהם יושיעם. אם שמתם לב, שיש פה חלוקה בלשונות. כאשר מדבר על נושא של יושבי חושב בצל מוות, או לפני כן, טעו במדבר בשימון דרך, הולכי מדברות, מה נאמר שמה? ויצעקו אל השם בצל להם. כאשר מדובר על יושבי חושב בצל מוות, הסירי עולי ברזל, מה נאמר שמה? ויזעקו. למה ויזעקו? למה ויזעקו? לאחר מכן עוד פעם. כאשר מדובר על חולי, ויזעקו אל השם בצר להם. וכאשר מדובר עוד פעם על יהודי הים, איפה נאמר שמה? זה לא ברבוניות, ויצעקו אל השם בצר להם. למה פה נאמר ויצעקו, פה נאמר ויזעקו? ראיתי אבן עזרא נגע בזה. אבל לאחר מכן ראיתי באחד ספרי ההגדה של חכמי מרוקו, אני פשוט לא זוכר את השם, אני עכשיו, הרב מבקש ממני לומר, אז אני לא זוכר מאיפה קראתי את זה, במה שם בעל ההגדה. פשוט הגיע לי, אני חושב רבי שלום אבוחצירא, דומה לי, כי יש לי איזה מנוי שהוא בספרייה הספרדית, השם ממש, בכל חג פסח מגיע הספרים שהוציאו באותה שנה. תעשו הפעם עבודה יפה מאוד. איזה שוט, אין אותו, משהו, איזה עבודה גדולה מאוד. וכל זה להדיר איזה עשר שם. גם את חכם גדול. רבי שלום הוא חצירה. כן. אז הוא שמה אומר, אני בטוח שזה משמה, אולי אני טועה. אבל אני ככה זוכר. ומאוד אהבתי את הדבר הזה, כי כבר הרבה זמן, כמו שאמרנו, נראה אותי המחשבה הזאת. אתם יודעים, מוריי ורבותיי, יש הבדל בין צעקה לזעקה. וההבדל הוא כזה. צעקה היא מעומק הלב. צעקה היא בעצם לא משהו חיצוני, אלא... אבל זעקה היא גם יכולה להיות דוממת. זעקה דוממת. אומר, ישנם שני דברים ששם באמת ישנה צעקה, צעקה אמיתית. איפה? אם זה ביורדי הים, או הולכי מדבריות. שם, יודעים שבעצם אין להם על מי לסמוך. אם טעו במדבר, אף אחד לא יכול עכשיו להושיע אותם. מי נמצא עכשיו? רק הם והקדוש ברוך הוא. ואז מקימים כל צעקה בעומק הלב, ריבונו של העולם, הושיענו. ואז, וישמע כל צעקתם, ויושיענו. אבל, שני דברים האחרים, שאם זה אסירי עוני וברזל, או חולים, לפעמים גם כן, יכול מתפללים, רפאנו השם אלוהינו מלכנו. אבל רוצים גם כן שיהיה, ברוך הבא כבוד הרב. מבקשים גם כן שיהיה שליח טוב. שליח טוב. אם זה מדובר בבית הסוהר, אז מה רוצים? שיהיה איזה עורך דין טוב, ככה שייצג אותו, יקל מעליו את העונש, תולה בו הרבה תקוות, הרבה תקוות. יותר מאשר על הקדוש ברוך הוא. כנ"ל, אדם שחולה, גם כן מחפש את הרופא המומחה, הרופא הגדול, שהוא בעצם יכול, אבל איפה מהקדוש ברוך הוא? אדם כנראה באותו זמן קצת מבקש, אבל יש לו עדיין תקווה טובה שאותו רופא הוא יעשה עבודה בצורה הרבה יותר טובה. אומר, זה ההבדל. כאשר מדובר בדברים שהאדם מבין, אין עוד מלבדו, עכשיו רק מי שיכול להושיע, זה מוריי ורבותיי, אותו מצב שעם ישראל עמדו לפני קריעת ים סוף. לפני קריעת ים סוף,
מצרים לאחריהם, הים מלפניהם, אין להם לאיפה ללכת. ואז מה? ויצעקו בני ישראל אל השם. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, מה תצעק אליי? ודבר בני ישראל ויסר. מה פרוש מה תצעק? עכשיו שאני שומע בעצם שזה בא בתור צעקה, לא בתור זעקה, אלא כבר הבנתם כבר עכשיו, אין מי שיכול להושיע אתכם. אז בעצם ודאי שבאותו זמן, הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה ומושיע את עם ישראל. זה דבר שבעצם צריך ללמד אותנו בראש ובראשונה. אתם יודעים, ישנה תפילה שמובאת של הרמב״ם, שהיה רופא. בכל יום היה אומר את התפילה הזאת. מה אומר ריבונו של עולם? תן לי חוכמה ודעת שאני אעשה את מלאכתי נאמנה, שאעשה את הדברים. גם אותו הרמב״ם שבעצם, אבל מה? ידע שבעצם כל חוכמתו וכל מה שיש לו זה אך ורק ממי? מהקדוש ברוך הוא. זה מורי ורבותיי, חג הפסח הזה, כל כולו, כל מהותו, זה רק הניסים והנפלאות שעשה עמנו הקדוש ברוך הוא, אבל בזכות מה? בזכות שאנחנו בעצם, כמו שאמרנו, ביקשנו את הקדוש ברוך הוא. רצינו שהקדוש ברוך הוא יושיע אותנו בלבד, ואז הקדוש ברוך הוא בדרך ענה לנו, יושיע את עם ישראל. שיזכה בעזרת השם, שיקוים בנו. אימץ אתנו מארץ מצרים, ראינו נפלאות בעזרת השם. נראה, לא ניסים ונפלאות. אותם ניסים ונפלאות, אבל כתוב שם, ראיתי הרב כותב, החזון עובדיה, אומר, מה זה כימץ אתך בארץ מצרים, ראינו נפלאות? אומר, אומר, עד לפני 100 שנה, היית אומר למישהו, אתה יודע, אפשר לחייק פה ולדבר בלוס אנג'לס. נגידו, אתה הוזה. היום, זה מובן מאליו, אתה מחייק, ישר מחכה. נו, איפה השני שיענה לו? זאת אומרת, אותם דברים, אותם ניסים ונפלאות שעשה הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל, וזה היה בכלל מופלא מאיתנו. היה ודאי דבר שלא חשבו שמהדבר הזה אפשר איזה שינוי שהוא. אומר, קימץ לך בארץ מצרים, אותן ניסים ונפלאות. אז גם היום, שכבר לכאורה כבר ידענו על הניסים האלה, אומר, לא, עוד ניסים אחרים שלא ידענו אותם אפילו גם כן, בזמן שאתנו בארץ מצרים. שנזכה בעזר השם לגאולה קרובה, ועד משיח צדקנו, במהרה בימינו. אמן. אדוני, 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 אדו